תפסיקי. שלא תפתח פה. די. יותר טוב שתחנכי את הבת שלך. היא לא כמו שאת חושבת. אני לא חושבת, היא כמו כל חולה במחלקה. את יכולה בבקשה להגיד לי מה יש לבת שלי אחות? אסור לי למסור אינפורמציה לקרובי משפחה. היא ביקשה יפה. בכלל, חולה עם חשד לזעזוע מוח לא יוצא מהמיטה. היא לא עם זעזוע מוח? היא לא רוצה לתת לך אינפורמציה, היא אמרה לך. בבקשה ממך, מה יש לבת שלי? סליחה, זה לא התפקיד שלי להסביר. חוץ מזה, לא אמרתי לך? רואה, מגרשים אותי. אני אהיה בכניסה. עכשיו. הנה, קחי, הכנתי לך כמה דברים טובים. גברת, אסור להכניס אוכל למיון. קחי את השקית ותצאי החוצה. אמא, קחי, קחי. אין דבר, אני פה בחוץ. בסך הכל רצית לתת לי קצת דברים מהבית. יש נהלים במקום הזה. שעות לקח לה להגיע אליי. יש אשפה. נשאר אשפה. נשאר זבל. אמא? נשאר אשפה. זה רק אני בחדר. יש זבל? ראיתי. אמא? שקט. אני מהכוח עזר. גם השקית כאן, עם הדברים הטובים. קחי, תחביא. כולן הולכות הביתה אחרי ארוחת ערב בשש. כאן עלייך, ניתן. עכשיו תביא את הרגליים, נוריד לך את השרשרת מהרגליים. איך? צריך מפתח. תגידי לי איפה המפתח, אני אביא אותו. הוא במשטרה. מי? המפתח. איך הגעת למשטרה? לקחו בכוח. בכוח? בניידת. כבוד העולמים אמרה נכון השוטרת ביטחונית. אמא. לא ככה? לא עשיתי כלום, נשבעת לך. סתם לקחו אותך, בלי סיבה. שלום. הבאתי לך אורח מהבני דודים, כמו שאומרים. אורח? סבל יש? יש אשפה? נו, מחלקת עיניים מלאה, שלחו את החולה שלהם למיון. גם כן אלה. לא הזמנתי שום בן דוד. מי זה? חולה, מי יכול להיות? רגע, מה היא עושה כאן? זאתי? כן, זאתי. אין לי מושג, מוציאה את הזבל מהחדרים, אני יודעת. אין מצב, שעה כזאת? מה הקטע? אני מהאשפה. מהאשפה, שעה כזאת? מה אני אעשה? הבית חולים השתגע. אשכרה השתגע. טוב, קורא לי דחוף לאף אוזן. מה זה בשעה כזאת אף אוזן? אתה רואה, המשמרת שלי נגמרה ממזמן, ואני עוד כאן. אל תינק, מה הולך? שמור על הפה שלך. בחייאת, מי כאן בחדר? אתה תשב ואל תקום, חסר שתיפול במשמרת שלי. אל תצעק, הוא לא רואה. מה קרה לך? עוד רגע נפל, על המזל שלי. יאללה, תהיו בריאים, עפתי. ראית אותו? עפתי. אמא, תלכי גם. תלכי, שלא תסתבכי. תכף, גם אני עפתי. האחות תבוא. אתה בסדר? מי כאן? הוא אסמק. הוא סקוט. מה את אומרת לא לשתום? שלא ידבר. למה הוא שואל על השם שלך? אמא, נורא מאוחר. עוד מעט לא יהיה לך אוטובוס הביתה. כאילו את מסלקת אותי. למה ככה מדברת? תסתום. יאללה, אני חושב אני בחלום, לא במוסתה שלך. אה? אתם מכירים? בעיה שלכם. שחר. יצאת? כאן. הייתי עונה. איך שאת רוצה. להתראות. תגיד, אתה אהבל? מנהדה. מנהדה, חתיכת אהבל. זה אני, שחר. הנה עומק. הלכה. מה קרה לך בעיניים? מה התחבושת? למה את כאן? מה פתאום מוסטשפה? שוטרת דפקה לי את הראש בום על השולחן. שוטרת? תפסה אותי ככה בשערות וטרח לשולחן. וואלה, תעשי טובה, תשבי, את מסביב כמו תופר. וואלה, זה באינטרנט. ככה? ככה. אז למה התחבושת על העיניים שלך? עשו ניתוח במחלקה של העיניים. אחר כך אמרו צריך מעקב, אבל מה אין מיטות במחלקה? זרקו אותי במיון. תראה מה זה.
הגורל הפגיש אותנו. שהוא עד הגורל. נו, גורל, זה כמו, איך אני אגיד לך? כמו דסטיני, כמו... יפה לך. אז את בכל זאת מכירה אותו, ישר הייתי. לא מדברת, מה? תהי בריאה. לביטחוניות אין זכויות, יש. מה זה אומר, עלו עלינו? לא למדת מהפעם הקודמת, מה? למדתי מה? למה את שוב בחקירה, את מוכנה להגיד? אין לי מושג.